חוזר לעיר העתיקה למפגש חשאי של רפאל מוריס ואנשי ארגון חוזרים להר. עכשיו הם כבר מתכננים להתקדם מהתרגול לדבר האמיתי, לעקוף את המשטרה, להעלות גדי להר הבית ולשחוט אותו ממש ליד כיפת הסלע. בעצם יש לנו כמה נקודות, איקסים, ברובע היהודי, שם בתים, מרפסות, חצרות של אנשים ששם יהיו גדיים. יש לנו בכוננות כהן עם בידי כהונה, יש לנו בכוננות צוות שמוכן להעביר את המזבח ממכון המקדש למקום המזבח, שזה בערך פה. דרך הטוקמנים עושים שידורים חיים לפייסבוק. יש כמה תרחישים שיכולים לקרות, זה יכול להיות כמו שנה שעברה, שבאו אלינו ערב מראש עם צווי מעצר, יכול להיות הרחקות מנהליות. זה יכול להגיע למעצרים מנהליים, אנחנו לא יודעים לאיפה הם יגיעו. אם עוצרים אותנו, עוצרים אותנו רק על החזקת גדי לא חוקי. כמה כבשים אתם מתכוונים להכניס? רוצים להכניס? כמה שיותר. אז עכשיו הכבשים כבר פה, בתוך העיר העתיקה? עוד לא. זה מבצע נפרד? זה מבצע נפרד. איך מכניסים אותם בתוך העיר העתיקה? לא חסר דברים, קרטון, ארגז, תיק, שקית. וכמה בלשים הולכים להיות? עשרות. מישהו פה נעצר פעם? בטח. צריך לשאול אם יש מישהו שלא נעצר פעם. מאמין, אזור ה-60-70. זה קרה פעם? הצלחתם להיכנס? לא, זה לא קרה. התקרבנו מאוד מאוד לשערים. היה פעם שלא היו שוטרים בשער, פשוט הבן אדם פחד להיכנס כי היה מלא ערבים והוא היה לבד. זה יכול להיגמר בדם, זה יכול להיגמר... בוא תסתכל על זה בצד השני. אם נצליח, אנחנו הראשונים מזה 2,000 שנה שמקריבים קורבן בהר הבית. כל אחד צריך טיפה למסור את הנפש של עם ישראל כדי להביא את הגאולה בסופו של דבר. אתה לא יכול לשבת בבית ולהגיד, יום אחד זה יקרה. ואם אנחנו נדכא או נרצח בדרך לדבר הזה, שנדכר על זה, ולא סתם כי אנחנו ברחוב בדרך לעשות קניות, והיום זה יותר סביר שתמות מזה. עכשיו, זה המכשיר, אני לוקח אותו, זה מספר שהם לא יודעים עליו עדיין, המשטרה. אנחנו נדבר איתך דרכו, דרך טוקמלים שלנו. אז אי אפשר לאתר את זה? תראה, עד שהם קולטים מה המספר, לוקח להם קצת זמן, אחרי שהם קלטו את המספר או את הטלפון, אז הם יודעים לעלות עליו. לפני זה הם פחות... מי זה הם? המשטרה, השבק, אמצעים אחרים. כן, אני אתקשר אליך. בבוקר שלפני ליל הסדר, אני מגיע לירושלים כדי להתלוות למבצע. העיר מלאה בשוטרים במדים וגם בבלשים על אזרחי. יאיר שמנהל את המבצע מהחמל מצלצל אליי לטוקמן שנתן לי ושולח אותי לפגוש את מתתיהו. הוא נבחר להיות הראשון שינסה להגיע עם גדי להר הבית. אהלן. אהלן. כשאני מוצא את מתתיהו, אני מגלה שהבלשים גילו אותו לפניי, והם עומדים 20 מטר ממנו ומשגיחים עליו. סך שחררתי, הלכתי ליבוד פה בסמטאות. בסדר, זה... מכירים את הסיטואציה הזאת, זה קורה לא מעט. אתה נראה נרגש, מתתיהו. היום הגדול הגיע, מכירים את הקורבן בעזרת השם. בן כמה אתה? 17. אמא יודעת שאתה פה עכשיו? כן, בטח. ואבא? בטח. אז מה אתם הולכים לעשות עכשיו? עכשיו מקווים ללכת, לנסות להיכנס להר הבית, ו... מה שהשם ירצה זה מה שיהיה. להיכנס עם מה? עם כבד, גדי. להקריב אותו. זאת השם, יש שוחט, יש מזבח שמחכה לנו. ברגע שנוכל, רק נביא אותם, נשחט. אתה מבין שמה שאתה רוצה לעשות זה עבירה על החוק? יש פה גם מלא שוטרים סביבנו. אז אולי זה הזמן להתחרט ולסגת? אז זה הזמן לסגת, להסתער קדימה, ללכת על המצוות. בסוף מה יהיה, זה לא שליטה שלנו. השם צווה אותנו לעשות כמה שיותר, ובסוף מה שיהיה, יהיה. מה שיהיה זה מה שהשם ירצה. מתתיהו הולך להביא את הגדי מדירת המסתור. השוטרים מתמקמים ומחכים, בינתיים מגיעים חבריו מחוזרים להר, כדי להסיק את הבלשים ולהסיח את דעתם. מה נשמע, חבר'ה? בוא, תחמוד רגע. למה אתה נוגע? אתה לא דיברת איתי. משטרה, צלם. תראו לי תעודות זאת. רגע, שנייה, חכה, אנחנו רוצים לקרוא את זה. אתה לא מצלם את התעודה. אני רוצה לשמור את התעודת שוטר שלך בטלפון, תגיד. אתה לא מצלם את התעודה שלך. אני רוצה לשמור את המספר, איך אני אתבע אותך? צלם. עידן, במעון אחד. אפשר בבקשה שלך גם? כן. נו, אז בכבוד, תראה לי. הוציאו לו כולם, חבר'ה, להוציא לו תעודות, שיראה. בזמן שצוות ההסחה מתאמץ לעצבן את השוטרים ששומרים מצידם על קור רוח מרשים, מגיח פתאום מאחור מתתיהו עם הגדי שלו. רגע, עצור.
אתה מצווה איתי לתחנה למעלה, בסדר? אני אסביר לך מה יש לי לבחור. בגינות, אתה מצווה? אתה צריך להסביר לו במקום שאתה עוצר אותו. אתה לא מכיר את עצרו אותם ברגע שהם יצאו. את מתתיהו עצרו. הוא הצליח כבר להוציא אבל גילי, נכון? כן, הוא הוציא אותו מהבית ואז עצרו אותו ליד הדלת של הבית. סבבה. הוא התקרב פסיעה אחת להר הבית, מה שנקרא. לא יותר מפסיעה אחת. יאיר מציע שחבור לרפאל שכבר יש לו רקורד מרשים בהברחת גדיים. רפאל יוביל עכשיו ניסיון נוסף לשחוט גדי על ההר. יאללה. בלשים מאחורים, יש פה בלשים. אורי, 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 אורי. אל תעצור. אל תעצור. תרחק. יש לך משהו לך. זה שידור חי בפייסבוק. זה בשידור חי. אני מבקש שאלה אותי גבי. אל תגיד לי. זה יופי, זה לראות את היעילות שלכם כשאתם מול יהודים, אה? איפה אתם נגד הערבים? חבורה של הפסים. רפאל נעצר, נחקר ושוחרר אחרי שעתיים. ברחבי העיר נעצרו לפניו ואחריו יתר הפעילים שלו. בסוף היה ידוע מראש, אבל הפרובוקציה הזאת העסיקה עשרות שוטרים מודאגים במשך שעות ארוכות. ילדותית וחסרת תוחלת ככל שתהיה, נשבה ממנה רוח מחתרתית, רוח שמחזירה אותי אל זקן השבט, מי שהיה מראשוני הנאמנים וממקימי המחתרת ההיא, יהודה עציון. בפעם האחרונה שהתראינו זה היה ערב פסח. בתרגול. כן, בתרגול של... תרגול הקורבן, כן. תרגול של רפאל והחבר'ה שלו. צילמנו אותם מנסים להבריח גדיים להר הבית. מה אתה חושב נגיד על זה? כאשר... הולכים עם גדי ומתקרבים להר הבית, א', אתה יודע שאתה תתפס עם הגדי, ולכן זה הכל סוג של הצגה. סוג של משחקי תופסת עם המשטרה, פחות מעניין אותי. אתה אומר, אם כבר לעצבן את המשטרה או להיכנס לאימות, אז לעשות את זה בשביל משהו אמיתי, לא סמלי. אם כבר להתאמת, אז לפוצץ את כיפת הסלע, לא... רגע אחד לפני שאמרת את המשפט האחרון, רציתי להגיד לך, זה סיכום שלך, אבל הוא די הגיוני. אבל כשהוספת לפוצץ, אז כאילו שאני עוד מחזיק בעניין הפיצוץ. אז כיוון שהתשובה היא לא, זאת אומרת, אני לא סבור שזה תפקידה של קבוצה קטנה, מצומצמת בציבור. היית בין אלה שחשבו, אולי היו הכי קרובים שהיו לפוצץ את כיפת הסלע? זה מכעיס אותך כשקוראים לך טרוריסט? או שזה מדויק? תראה, יש אנשים שנאבקים בזה ומנסים למצוא כל מיני הגדרות עוקפות, אבל אני בעניין הזה מוכן לזרום עם השואל. זאת אומרת, אם בשבילך אני טרוריסט, זה בסדר גם לי. ומה שהיה שם זה לא טרור? מה שהיה שם זה הבנה, הסכמה, בקרב חבורה מאוד קטנה, להכין תוכנית ולהכין אמצעים ולקבור אותם באדמה. דהיינו... אמצעים לפוצץ את כיפת הסלע. כן. אוקיי. כן. דהיינו שיש מה שנקרא תוכנית מגירה, או אמצעים שמוכנים, נקרא לזה, ליום פקודה. אם זה היה תלוי בך, אז לא הייתה כיפה היום? אני יכול להגיד את זה בכותרת יותר יפה. אם זה היה תלוי בי, בכל הקשר, אז לא הייתה כיפה היום. כשהמטרה היא בית המקדש, אז מה המחיר שנראה לך ששווה לשלם, ומה המחיר שהוא גבוה מדי, או שאין מחיר גבוה מדי?
שווה לשלם או לא שווה לשלם, זה לא עניין מתמטי, זה לא עניין של מאזן של רווח והפסד, זה כן עניין של, כמעט הייתי אומר, שאיפת חיים. אם לא חתירה למלכות ישראל, בארץ ישראל, כשהמקדש והקדוש ברוך הוא איתנו ובתוכנו, אז למה אנחנו חיים, כן? למה זה רבקה אמרה, כן? למה זה אנוכי? אין טעם לחיים בכלל. אני הייתי על ההר, אני ראיתי את המספר ההולך וגובר של אנשים שעולים להר הבית. התרגולים שצילמנו, כל הדברים האלה הם נקודת התחלה? הדבר הכי... כי יש הרבה אנשים שכבר... אני חושב הדבר הכי נכון לומר על כל הדברים האלה, ואולי יפתיע אותך, שהם לא גורמים אלא הם תוצאות. דברים מתקדמים, דברים משתנים, בהנחות, בהבנות של האנשים, אלה הם תוצאות של שינוי עמוק, שהוא כמעט הייתי אומר ברמת מי התהום למטה, שקשה לראות אותו. אבל הוא מבעבע, הוא חי, הוא תוסס. ויום אחד הוא יעלה לשטח. ואני גם לא רוצה להכחיש שגם יהיו מחירים. ממי נצטרך להיפטר בדרך? התנגדויות למיניהם. בתוך עם ישראל, כפי שאתה מן הסתם שמעת על זה, לא כולם תמימי דעים איך להתייחס לאסלאם ששולט בהר הבית וגוזל אותו מפנינו. כך שיהיה צורך לנהל את הוויכוח הזה. והלוואי שננהל אותו, נגיד ככה, הכי ברוח טובה שאפשר מבלי לוותר על התוצאה. יכול להיות שבשוליים יהיו עימותים הכרחיים, ויכול להיות שנצטרך לעבור על החוק, והחוק הוא לא מקודש בעיניי, חוקי התורה מקודשים בעיניי. חוקי המדינה הם לא קודש קודשים, אבל הם נתון שצריך להתחשב בו. אוקיי. רגע לפני שאני מסיים את המסע, אני מצליח לאתר את הסוד הכי שמור של הנאמנים. הפרה האדומה הזו שבלעדיה אין בית מקדש. מתברר שזה עסק לא פשוט. לפי ההלכה, המועמדת צריכה להיוולד אדומה לגמרי, יותר משתי שערות בצבע אחר והיא פסולה. צריך לשמור עליה בצמר גפן עד גיל שנתיים, כדי שחלילה לא תפתח מום שיפסול אותה, ורק אז, אם הכל עובר חלק, אפשר לשרוף אותה. כל הפרויקט המורכב הזה נמסר על ידי הנאמנים בדיסקרטיות למגדל בקר מנוסה ברמת הגולן. זה האיש האחרון בשרשרת, האיש שיהנדס להם פרה אדומה. זה אתה האיש של הפרות? אני האיש של הפרות, כן. מה זה חבר שלך? תודה רבה, הבאת לי 2.5 טון? תודה רבה. מה זה, מה יש לו ב... במסעית? זה מביא לי מזון לבקר. תארון. אז איפה הם? שם הפרות? כן. אני יכול לנסוע איתך? כן. אומרים עליך שיש לך פרות בכל מיני צבעים. בגלל שהם חלקים. זה מה שהביא אותנו לפה. אם אתה מבין על מה אני מדבר. כן. יש אבל איזה הריון? יש, כן. אולי נבוא לשדה ויהיה. באמת? הנה. וואו. בואי. הן חשדניות. ואיפה זאת בהיריון? זאת היא הקרובה. איזה זאת? רגע, הנה, היא מסתכלת עליך, 64. זאת, הנפוחה. ממנה יתחיל הכל. יכול להיות. זאת הפרה שתסיים 2000 שנות גלות. הלוואי. יש כהנים, יש תרגולות, יש לשכת פרוכת. כל מה שחסר זה שהיא תמליץ. אני מגדל בקר. בגלל. אני יודע לעשות, זהו. מה שיעשו אחר כך, זה אני לא יודע. אני אהיה עגלה, אני אגדל אותה. תגדל אותה עם השאר? מה? תגדל אותה. לא, אני אגדל אותה. אם תהיה עגלה מתאימה, אז אני אגדל אותה בתנאים מיוחדים. איך? זה התנאים שהם יקבעו. מה, במקום מבודד? במקום שתהיה שמירה עליו. הם שולחים לך תמיד הוראות מפורטות, מה הם רוצים? לא נדבר על מה זהו. אנחנו בקשר ו... זה חצי מבצע צבאי, אתה יודע, זה קצת כמו, זה בשושו. הם רוצים אפילו שיהיה מצלמה עליה, שיוכלו לראות. חבר'ה מ... כן. לפעמים דברים סמויים מן העין,
הם מצליחים יותר טוב. זה ככה בשקט פה ברמת הגולן אצל מנחם. תשמע, הם ניסו לעשות זה הרבה במקומות אחרים, לא, לא אצלי, לאו דווקא אצלי. ולא הצליחו. כן, אני מקווה שאני אביא להם ברכה. תעדכן אותנו, תגיד להם גם לנו, אם זה נקבה, שנדע. שנגיע לזה נראה. אבל זה יקרה בימי חיינו? אני מקווה. פרה אדומה? אני בתור איש מאמין מקווה. ובית מקדש, אתה מאמין? בטוח שיהיה. כל הדרכים, השבילים, הכבישים, השתתים, מובילים לירושלים, כל התפילות.